איזה מפגר. ראיתם את זה? אני גם רוצה, אני כאילו, אני מת, אני רואה שהוא לא מחובר. אז במקום לדרוס אותו, אני מת, אז במקום להגיד תודה, שמרתי את זה, זה מה שנקרא לנכדים. ואני מסבירה לו, אבל זה מצולם. רגע, דיברת איתו? חשבתי שהסתום לך. יש אנשים הזיה באזור הזה, מה נעשה? תודה. גם לכם.